הרבה הערכה לפיקוד הצפון, לאנשי המילואים ולאנשי הסדיר. למעשה, כשאני מסתכל לתמונה, חיזבאללה זה ארגון בלי ראש. נסראללה חוסל, גם מחליפו כנראה חוסל, גם כל הצמרת, אקיל, מוחסן, קרקי וגם כל מה שמתחת. דבר הזה יש השפעה דרמטית קודם כל על כל מה שקורה. אין מי שיקבל החלטות, אין מי שיפעל. ומערך האש שחיזבאללה בנה אותו במשך שנים, זו השקעה איראנית אדירה. כל המערך הזה הגיע לרמה שחיזבאללה של היום הוא דומה למה שהתחיל איתו חמאס ואולי מתחת לזה. גם ברקטות קצרות, גם ברקטות בינוניות וגם בטילים. כל זה עם הפעולה המאוד מאוד משמעותית שנעשית בחזית. למעשה בכל מקום מקלפים את כל היכולות ואנחנו רואים מה קורה. יש פחד, יש בהלה, יש בריחה, יש שחיקה של ארגון חיזבאללה שהיא בסדר גודל אחר. הארגון הזה לא חווה אף פעם דבר כזה. אין שרשרת פיקוד בחיזבאללה ואין יכולות אש משמעותיות, וגם הכוחות המתמרנים מבודדים במקומות שלהם ואנחנו מקים אותם. בכל מקום כזה יש עשרות מחבלים הרוגים. אני חושב שאנחנו מתקרבים ל-500 מחבלים הרוגים מאז תחילת התמרון לפני שבוע, רק במרחב הדרום. וכל מה שמאפיין את זה, זה שקודם כל מי שנפגע הכי הרבה זה לא רק הפעילים בשטח, אלא מפקדי השדה. מ"פים, מג"דים, מח"טים של חיזבאללה מחוסלים. התוצאות של זה חשובות מאוד, והפעולות שאנחנו עושים נצפות בכל רחבי המזרח התיכון. זאת אומרת, זה מקרין גם על חמאס, גם על איראן, ובוודאי על חיזבאללה, וגורמי הכוח בתוך לבנון מבינים את התמונה הזאת ונכנסים לתוך הוואקום. ולכן הפעולה הזאת גם משרתת את היעד המערכתי, והעשן הזה הולך ומתפזר. ייקח עוד יום, עוד שבוע, עוד שבועיים, וכשהעשן והערפל יתפוגגו, באיראן יבינו שהם איבדו את הנכס הכי יקר שלהם, שזה חיזבאללה. והיום אנחנו שנה מפתיחת המלחמה בצפון. 8 באוקטובר חיזבאללה ירה פעם ראשונה לרכס ארדו, ואני זוכר את זה, אני הייתי פה. התוצאה השנה אחרי תחילת המלחמה זה שחמאס, ארגון מפורק, שפועל בפעולות טרור, חיזבאללה, ארגון מוכה, שבור, ללא יכולות פיקוד ושליטה, ללא יכולות אש משמעותיות, עם ניסיונות להרים את הראש, ובעיקר ללא הנהגה בשום דרג, לא בדרג הפוליטי, לא בדרג הצבאי, לא ביכולת קבלת החלטות, ואת זה אנחנו צריכים לנצל, כי המטרה שלנו להחזיר את תושבי הצפון לבתיהם בביטחון. משמעות של ביטחון זה שהם ידעו שבצד השני אין משהו שיכול לסכן אותם, והפעולות שאתם עושים, ואני מודה לכם על האופן שבו מנהגים את זה כאן, אנשי מילואים ותיקים לאורך כל השנה האחרונה. מה שנעשה ומבוצע על ידי האוגדות, החטיבות והגדודים והלוחמים בעיקר בשטח, הוא מרשים מאוד. אני רואה את כמויות האמצעי הלחימה שהוצאתם מהשטח. עשרות מסעיות יוצאות החוצה רק עם נשקים וארפיג'ים וטילים ורקטות. לא מדבר על מה שמושמד בתוך השטח. זה דרמה מבחינתנו, וזה אפשר לנו להחזיר את התושבים לבתים שלהם בבוא העת, בביטחון, ולשנות את המצב לחלוטין. ואני מאחל לנו ולכם שיהיה שנה טובה ושנים טובות. קדימה. תודה רבה לכם.